סיימת לארוז את החדר שלך? אל תדאגי. אני אגמור לפני שצריך מלשטוף את כל הכלים הנקיים האלה בפעם האלף. משוגעת. סליחה? אל תדבר אליי ככה. אני אעשה מה שבא לי. אילי! עזבי אותי כבר. את ואבא. משוגעת ואפס. אפס. חכה שנייה, אילי! אילי! אני מחורבנת. לקבורה בחובות. אני כישלון. מה, דיברת עם אמא? אולי השנה נעשה את הימי הולדת של הילדים בתאריך שלי? יש שם שינוי? מה, היא השמה שהיא נולדה שבוע לפני אילי? בסדר, תני לחשוב על זה, טוב? מה יש לחשוב על זה? את יודעת מה? אז אין מה לחשוב. לא! אוהדי, איזו רגישות. תרגי, קחי עוד כדור או משהו. די, קרנת, מה זה שקופה? זה לא יפה מה שאת עושה. תכבדי את ההחלטה שלי, אמרתי לך, אני לא עולה על היחטה יותר. קח אחריות על המשפחה שלך. שרון צרפתי, כדורגלן ואיש עסקים. לא עזב אותך עד שנתת לו. פה? כן, מסתבר. תתחיל, תתקשרי. כן, נשמע מה שלומך. צרצור, תראה מי פה. יאללה, יאללה, צלם אותנו. האחיות. אני עשיתי את אשתך מלכת יופי. אני חשבתי שאת נולדת כך. מה זה נולדה? הוא בנה אותה. הוא לימד אותה ללכת, לימד אותה להתאפר, להצטלם, אפשר היה להפריד ביניהם. המועמדות האחרות קיבלו ממנו, תסלחו לי. תגידי, חשבת לרגע שאולי לא בא לי תמונה בעיתון? מלכת היופי הלוזרית חוזרת לבית של ההורים? נו, אז מה חשבת? חשבתי על זה שבאשדוד יש המון קניונים. המון, כולם מציעים פחות או יותר אותו דבר. אתה יודע, מתנות, נעליים, בגדים. ניסיתי לחשוב על משהו שיבדל אותנו מכל השאר. ואז הבנתי מה חסר באשדוד. תל אביב. מה? תל אביב, מיני תל אביב. כמו מיני ונציה, מיני תל אביב. תראי, זה שאת קוראת לכמה חנויות שדרות רוטשילד, זה לא יגרום לי להרגיש בתל אביב. ברור שאת לא קהל היעד של הקניון הזה, כן? בקושי יוצאת מהבית. זה נכון. אני יוצאת רק לקניון. לא רוצה לי לספר לך את זה קודם כדי לא לבאס אותך. גם זה לא היה סופי. אנחנו לוקחים משרד שיווק שימדע לנו קונספט, משהו יותר עממי. תכף מתחיל לבכות גם, תאמיני לי, את לא רוצה לראות את זה. אני מיילל. שרצית. לא ככה. וואו, חבל הזמן, יושב עלייך בול. באמת? Mm-hmm. צריכה להוריד כמה קילו בשביל להיכנס לזה כמו שצריך. קילו שניים, לא דרמטי. למה? מה פתאום? מה קרה לך? בסדר, אני אקח אותה. אין עלייך, סיגי. אין עלייך. אני צריך שתסתובבי קצת. תגידי איזה סיבוב טוב כזה. אין עלייך, מלכה. לא לזוז. קרן? קרן. קרן? קרן, מאמי? ניצלת את זה שהיית בשבילי כמו אלוהים, זה מה שעשית לי. ילדה. עוד לא 17, לא מבינה כלום מהחיים שלה. מה את אומרת? אם כבר אז את ניצלת אותי כדי להיות מיס אשדוד. אני דווקא זוכר ילדה שידעה בדיוק מה היא רוצה, והייתה מוכנה לעשות הכל בשביל זה. ילדה צרצור, הייתי ילדה יסודה! וכמה אתה היית? שיחקת איתי כמו אישה. את רצית את זה יותר ממני, היית מאוהבת בי לגמרי. מאוהבת? הרצתי אותך! אתה לא... מבריחים זונות לארץ, קרן. מטורקיה, מקפריסין, מכל העולם. זה הבעל המושלם שלך ושלי. הצלחנו.